אז יש שקט הזה, תרימו! אני ראיתי את שרה, שמה גם ככה, לא אתה מצחיק את זה. וואו, איזה יפה שרה. יפה. וואו, יפה. מי זאת הייתה שאמרה לי? הבנות שלי, השנה הראשונה קנה לי חולצה עם שרה עליה, אמרתי וואו. כן. It's a keeper. מלרלרות אמרה לי, מלרלרות שיושבת פה, שלא הופיע איתנו, אמרה לי שהקקס, הקקס נותן לה ויילים של הליכוד. זה כאילו עם אחד, מנהיג אחד. אנחנו חייבות לעשות נאמבר. מה נאמבר? לא יודע, אתה תהיה שרה. אין יותר ימין או שמאל, יש רק ישראל, ישראל. זה בני גנץ. כן. מה קורה? עדי. לא, אני לא יודעת, אני אגיד לכם מה, בדרך כלל אני מה זה מינית? כל מה שקשור זה סקס? אבל ההורים שלך פה. אבל ההורים שלי פה, אז אני מעדנת. איפה ההורים שלך? תפקי לי עליהם. כי אני לא יכולה לדבר על פיסטינג כל היום. אני יכולה, מה את רוצה שאני אגיד? אני אגיד. היה איזה בחור בא והוא כאילו, אני מתחילה להרגיש אותו עושה את המעשים שלו ואני אומרת לו, אין סיכוי, אין סיכוי, והוא כזה, אנחנו עד מה נשאר! אנחנו עד מה נשאר, אני כזה, לא, תצא! האמת ש... איזה כל הסיכוי? האמת שאני מפקד עליי ואומרת, מה? אין, אין, אין. אין מקום. אין מקום. אני גם דיברתי את הסמפטום בחור של מישהו. רג'ילה, ג'וב! מה שקורה בצהלה, תקירות סרט אייז ווייד שאט, אייז שאט ווייד, לא משנה בכתוב מה שקורה בצהלה, זה באמת לא סתם לימור לבנת גר שם. אוקיי. אז היא הבאה, אני אומרת. לגיון קופיים לדיאליזה. לגיון קופיים לדיאליזה. אני חושף את זה דגיל, אבל רואים אותה עכשיו בטלוויזיה. למרות שגם דור הזה לא רואה טלוויזיה. מה? לימור לבנת, הייתה שרת החינוך, היה לה כזה צלקת כאילו שחיוך. כן. לא משנה, הייתה מירי רגב ה... מה נוואן? המקורץ. מישהו ראה את מירי רגב, שרה נתניהו וטל קלבוע, עוד פריים הטבעוני? תעשו גוגל. אומייגאד, זה הנאמבר! זה הנאמבר. באמת שאם הייתי יכולה לבדר את מירי רגב, באמת ש... אחרי שהיא עלה עם הפסל החירות הפוך, זה ראיתם? אייקון. לא אייקון, אבל גם גיי אייקון. כאילו טראנס אייקון. ניתן לה הכל. תוריד לי סתירה, אוקיי. אתם מוכנות המופיעה הבאה? שורה ראשונה, אתם בחרתם לשם שורה ראשונה, כן? אתם מוכנות? כן! אתם מוכנות לנאמבר? כן! אוקיי, אז היא וואו. קודם כל נפתח מזה שהיא וואו. לא רק שהיא וואו, היא גם מקומית. וואו! היא לא צריכה לבוא ברכבת, היא גם... וואו! לא מרשים אתכם, כי גם אתם גרים פה, לא נורא. אני קובע שאני בחוף הכרמל, אני עצובה, כי זה משפט מגמינה. על הבדיחה. טוב. אני רוצה מחיאות כפיים. והיא באמת חמודה ומתוקה. אני רוצה מחיאות כפיים, רגע. אתם לא יכולים לשמוע. אני חושב שהאם הדרך שלך עלתה בלי צפקות?
אני לא מגיע לסוף משפט. בסדר. לא כולן מושלמות. לא, חתכתי משם. חזק? כן. אי אפשר לסוף משפט. היא הצליחה לסכית זבר, על הבוכה. בגלל כפיים ושוי נורא עליהם. למרות שבזכותה אני באתי פה כי באתי לראות אותה מופיעה. הנאמבר הבא. היי דרצ'ינה! אני רוצה אבל רעש, כן? אי אפשר לסילנציה את זה. אני רוצה רעש, ואני רוצה מחיאות כפיים לזכור ארי רושי!